תלמוד עשר ספירות, אנחנו לומדים דף היום בחלק ת', השיעור של היום הוא עמודים תשפ"ג, תשפ"ד, שיעור מספר 28. למדנו בשיעור הקודם שיש לנו ארבעה דברים שצריכים שמירה, שהם נקראים חותם תוך חותם. דיברנו על יין, שיין המשמח הוא שהבחינת הגבורות האלה ממותקות, דהיינו, אותם בחינת גבורות שמקבלת המלכות במדרגה, בזמן השישי שלה, שנקראים מנצפח, מנצפח די אימה, אז האותיות הסופיות האלה שמקבלת בדלת וציר הבית, הם צריכים שמירה מיוחדת. זאת אומרת, כשיש לה רחם, אז היא צריכה שמירה מיוחדת. כל זמן שיש לה רק דלת וציר א', שזה נקרא נער, המדרגה החמישית, עדיין אין שמירה מיוחדת, כי רגליה אין לה עדיין כוח להוליד. אבל ברגע שנהיה לה כוח להוליד, שיש לה כבר את המנציפח, שזה כוח של המלכות להיות אישה, אז בגיל 12 וחצי, שנקראת נערה, אז במצב הזה היא צריכה שמירה תוך שמירה. כל בחינות המלכות, דהיינו המקומות שבו מקבלים את אור החוכמה, שהוא אור העצמות, שזה גם נקרא מוכין דהולדה, אז כל מקום שאפשר לקבל את המוכין האלו, צריכה להיות זהירות ושמירה של חותם תוך חותם. אז את הנושא הזה כרגע של חותם תוך חותם, שזה כוח השמירה על מקום ההולדה, מקום הרחם, אותו אנחנו לומדים. למדנו שלפעמים אותם גבורות שהם נקראים המנצפח מתהפכות לדינים גמורים, ואז נעשה אותם גבורות שיוצאות לחוץ, הם נקראים דם נידות, שהחיצונים יונקים מדם הנידות הזה. הגבורות נעשים דם נידות, ולכן צריך חותם לשמר אותם אם רוצים להשתמש בהם כראוי. מצד אחד הרצון של המלכות הוא רצון של הבריאה. תיקנו את הרצון הזה של הבריאה בהרבה תיקונים עד שבאנו למקום הזה, ואת כל התיקונים האלה עכשיו צריך לשמר כשבאים לפעול, כשרוצים לבוא לפעול עם אותה נערה שתהיה בוגרת. אז צריך קודם כל לשמר אותה כנערה. וזה מה שאנחנו לומדים פה עכשיו, מכיוון שכשבאנו בעולם הנקודים להשתמש עם הנערה הזאת, שסוף כל סוף, המלכות הזאת שאנחנו מדברים ממנה, היא מלכות ששימשה בעולם הנקודים, ושם כשהיא שימשה לא הייתה שמירה עליה, והיא נשברה. דיינו רגליה ירדו מוות, והקליפות לקחו את האורות שהמלכות הייתה צריכה לקבל. זאת אומרת, זה בא רק למקום של נפרדות, למקום של גוף, בלי קשר לנשמה. כשהאור הזה הולך למקום של גוף בלי נשמה, אז האור הזה יורד לבחינת הקליפות. זה קרה בזין מלאכין קדמאין דמיתו, כמו שלמדנו בחלק זין. והתפקיד שלנו, לא לתת את הכוח הזה של הקליפות לאחז. וזה, לכן צריכה המלכות לשמירה באותו המקום, ביסוד שלה, כדי לצמצם את השפע שהקליפות יונקות משם. נהירו דקי כן מקבלות, כדי שיהיה קיום לגוף, אבל יותר מזה אסור לתת להם. זה נקרא משמרת, החותמות האלה נקרא משמרת הקודש, משמרת הקדושה. לנעול את הדלת של סיום הדאצילות ממגע הקליפות. כי אחרת, כל השפע שיש בעולם האצילות יעבור לקליפות. שאלתם אתמול, לא מספיק היה התיקון שעשינו, שמלכות נגנזה ברדלה? התשובה לא. התיקון הזה הוא תיקון טוב לכל עולם האצילות. אבל תיקון במיוחד למלכות האצילות, צריך תיקון מיוחד. שהיא צריכה לתבל את החותמות האלו. אנחנו נמצאים עם כך עכשיו, קוראים בעמוד תשפ"ב, בטור ב' למטה. ובאמור תבין שמקרה זה די יציאה חוץ לתחום. מה זה חוץ לתחום? חוץ לפרסד האצילות, שהיה בזמן המלאכים קדמאין דמיתו,
שכאשר באו לקבל למטה מהתחום, דהיינו למטה מהפרסה, אז מתו. עדיין לא נתרפא לגמרי, אלא שהולך אותו קלקול מתקיים במציאות גם העכשווית שלנו. אז זה לא נתרפא לגמרי. מפעם לפעם זה מתעורר. כי זה היה גם חטאו דאדם הראשון. עברנו לעמוד תפשין פי ג'. והוא סיבת החורבן, חורבן בית המקדש, וזה כל הפחד מיניקת הקליפות. כי הקליפות, על זה הם חיים. על האור מהקדושה. אם אתה מקבל אור בקדושה, לכן מי שלא קדוש, שלא רוצה לעשות עבודה של קדושה, אין מה לעשות איתו, כי אין לו באמת אור. אבל מי שהולך לקדושה, יש לו אור. והוא סוד הנוגה דאפתי לחווה, שפיתה לחווה. והוא סוד מיעוט הירח, שכל הבחינות האלה עוד נלמד אותם. כי בית הגדלות של הירח, דיינו באמצע החודש, שפירושה שהיא, המלכות, מתמלה בבחינת השפע דגדול לזירמפין, הנמשכת על ידי אור הזיווג דאב סג, המורידה את הטעם מניק ועיניים. אשר אור הזה אינו מבטל עתה, הסיום של הפרסה זה הצילות כבזמן המלכים. אלא רק שמעלה את החפ המונחים מתחת הפרסאות, זה צמצום בית. הוא מביאם למעלה מפרסה. למה? כדי שלא יהיה ניקה לחיצונים, כי הם נמצאים למטה מפרסה. אז מה עושים? החב דעלייה. מקבלים לרצון לקבל, אבל למעלה. שבזה אין שום יציאה מחוץ לתחום דה צמצום בית. והחב שנפלו, מקבלים בזה כל תיקולם, וחוזרים למדרגתם כבתחילה. וזה נקרא מילוי, זה סוד מילוי הלבלה. כי נתמלאה בגדלות המילוי שלה. אומנם. איך ממלאים את הלבלה? או למה היא חסרה, הלבלה? למה? למה כל פעם היא חוזרת לנקודה? מכיוון שאם החב שלה נופלים לביאה, אז הקליפות יכולות לאחז. אז היא אומרת, אני לא משתמשת ברגליים, בחב, בזיווג. אז היא חוזרת לנקודה, ואז היא צריכה להיבנות מחדש. אמנם כיוון שהאור הזה, שבזה אין שום יציאה, אומר מחוץ צמצום בית. אמנם כיוון שהאור הזה זה מילוי הלבנה, ומכוח הורדת היתתה, זה צמצום בית, באים מורידים את המלכות של מידת הדין, ואומרים, בוא נשתמש ברגליים. מה זה להשתמש ברגליים? זיווג, להשתמש בזיווג. כמו שאומר הרמב״ם, שהאיש בא הביתה, שאת צריכה לרחוץ את רגליו. מה הכוונה לרחוץ את רגליו? לבוא איתו בזיווג. שתהיה ראויה לזיווג. זה כשהוא בא מהבית, כשהוא בא לבית. מה זה ראויה לזיווג? שיש לה גדלות, שיש לה תיקון של טהרה, שיש בה מסירות, שהיא רוצה להוציא מהכוח אל הפועל את האור הרוחני, ולא שבא רק לתאווה עצמית. הנה אז מתעוררת קליפת נוגה, כשיש את האור הפסג, גם היא לנוק ולעלות למקום הצילות, כלומר, כי מרגישה ביטול דה צמצום בית, שעושה את הפרסה, לסיום הצילות. הוא כסבורה שכבר אור הצילות מוכן להתפשט לביאה כמטרם צמצום בית. כל פעם מחדש, אולי גמר תיקון, אולי כבר אפשר לקבל בגוף. לא, עוד לא גמר תיקון. למה המהירות הזאת של לפעול את מטרת הבריאה לפני תיקון הבריאה? למה כל כך ממהרים? כי קשורים מאוד לאינסוף, רוצים את התענוג. אבל כל הכוח של ההכנה לקראת התענוג, זה כוח של חסדים, של השפע.
ובן אדם אומר, אין לי כוח, די, מספיק, כמה אפשר? כמה שצריך. ואתה לא קובע מתי יהיה הגמר תיקון. אז היא סבורה שכבר אור של הצילות מוכן להתפשט לביאה כמטרם הצמצום בית. ואז מוכרחת הלבנה שהוא סוד הנוקבה דהצילות לחזור ולהתמעט. כלומר, שהיא דוחה את אותו אור הבשג, שזה האור של הגדלות, שהטבע שנותנים לאדם גדלות, אפילו שמפרגנים לו, ואומרים לו כמה הוא טוב, זה עלול להפריע לו. למה זה עלול להפריע לו? כי הוא מרגיש עכשיו גדול, יכול לעשות מה שהוא רוצה. אז דווקא שם, כשנותנים לך הרבה מחמאות, מה אתה צריך לומר, אילן? זה אומר, אם כך, שאני צריך להשפיע יותר? מה אומר בן אדם גאופתן? בכלל לא נותנים לי מחמאות. ואם נתנו לי פעם משהו, אז הנה עובדה, אם אתה לא נותן לי, אחרים נותנים לי, זאת אומרת שאתה צריך לתת לי עכשיו גם תענוג. איך זה שאתה לא נותן לי תענוג, לא נותן לי תפקידים, לא עושה אותי ראש ממשלה, למה? מגיע לי. אני גדול. אז מה עושה הלבנה? היא מוכרחה לחזור ולהתמעט. שימו לב, זה תנועה מאוד קשה. כשבאים ונותנים לה גדלות, סוף סוף יש גדלות, ואת רגע רגע, אני הולכת להתמעט. כל פעם מחדש, היא מגיעה לגדלות הלבנה, אור שלם באמצע החודש, והולכת עוד פעם מתמעטת, ועוד פעם מתמלאת, ועוד פעם מתמעטת. כל פעם, כשעושה את התנועה של ההתמלאות הזאת, כשמגיע לשלב השלם שלה של התמלאות, זה שלב שבו צריך זהירות. אפשר לקבל שם אור, אם מקבלים בקו אמצעי בזיווג, זה אור נכון, במועד נכון, כמו בסוכות, בתשרי, תתווה ובפסח, ואם לא, אז טועים. אז מה היא עושה? היא דוחה את האור ההוד הגדלות, שטבעו להחליש כוח הפרסה. כשיש לך גדלות, יש טבע שזה מחליש אותך. והיא כדי שלא ניתן פתחון פה לקליפת נוגה, לעלות להצילות כנ"ל. ולפי שיעור ההתעוררות שבקליפת נוגה, להתקרב אליה, כן שיעור ההתמעטות של הלבנה, עד שמתמעטת לגמרי מכל אורותיה. שוסות שחוזרת לנקודה, מבחינת השור שלה, שאז נעשה חושך לגמרי, שזה בסוף החודש. מתרוקנת מעצמה בכלל. ואחר כך, אחר שנתרחקה ממנה, הקליפה מתייאשת עוד לנוק מהמלכות, מחמת החשיכה. הנה אז אפשר לה לחזור לזיווג עם השמש. כמובן, קודם כל צריך לקבל חזרה אמונה, ואחר כך להתמלות שוב. שהוא סוד זעיר אנפין, שזה השמש, הוא מתמלא ממנו, מן הקטנות שלה עד הגדלות, ואז חוזרת הקליפה, מתעוררת גם היא, לינוק מטעם הנ"ל. איזה טעם? שאור הגדלות מטבעו להחליש את הפרסה, וכן חוזר חלילה. אז כל פעם, הנקבה באה לגדלות ויורדת. באה לגדלות ויורדת. לכן יש לה את צד כמו הלבנה, של כל חודש היא צריכה להתחדש. מה הכוח הזה של ההתחדשות כל חודש? זה כוח חידוש הבתולים. זה כוח של ההתחדשות שתהיה כל פעם מבחינת אמונה על ידי מסירות וטהרה. אז בודקים אותה כל פעם מחדש. דיין לוקחים לה את האור ואז רואים. מה קורה לאישה רגילה? מה עושה? מתרגזת. לא מתמסרת לתפקיד, מתרגזת, כועסת. מה היא אומרת? למה יש עליי דינים כאלה קשים? במקום לקבל את זה באהבה.
ולבנות את עצמם מחדש. זה כמו שנותנים לאדם תרגיל, תעשה אותו עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. אבל כבר עשיתי את זה, אני כבר מוכן. אתה קובע מתי אתה מוכן? מי אתה? איך אתה יודע שאתה מוכן? אני מרגיש. אבל אתה ככה הרגשת בחטא אדם הראשון, ראית מה קרה. והנה נתבהר בהרחבה, סוד הכתוב ורגלה יורדות מוות. וסוד הקליפת נוגה דאפתי לך שפיתה לחווה. גם איך כל אחיזת הקליפות אינה רק באותו מקום, ביסוד ומלכות שבה. שפורשו כוח הסיום של המסך, זה צמצום בית. ושים מעייניך בזה ותזכרו. כי אי אפשר להרחיב את הדברים תמיד, באמת אי אפשר להרחיב את זה פה. אנחנו בעזרת השם נלמד את זה במקומו, אולי כשנלמד את עולת התמיד. אז בקיצורו של האות הזאת, מה הוא אומר? במצב הגדלות, שיש כבר את מנצפה חבט, שיש כבר את הרחם, צריך זהירות. למה? כי שם, בדיוק שם הקליפה נאחזת. כשאתה מרגיש מספיק גדול, תיזהר. אתה מרגיש גדול, אני מסוגל, תיזהר. למה תיזהר? כי בדיוק שם הקליפה באה לאחז, שזה קליפת גאווה גדולה, מגיע לי. כי אם לא נותנים לך במקום הזה, ודווקא שמה, כשעושים לך טובה מלמעלה, ממעטים אותך. כן. אז מתי באמת מרגישים שאדם מוכן? שמרגישים שאדם מוכן. אמרת שלא סומכים על הרגשה. נכון. זה צריך לבוא מלמעלה. אי אפשר באמת לדעת. כשנמצאים שם יודעים. זה סוג של השגה. ויש הרבה בלבול בזה. אם אין לאדם מדריך שאומר לו, עכשיו אתה מוכן לעשות את זה, אם הוא מרגיש שהוא קצת מבטר על האידאה שמובילה אותו, על מי שמעליו, זאת אומרת שהוא הולך לטעות. כן. מאמיצים אותו או מתמעטת? מה ההבדל? אם היא מתמעטת לבד, מצוין. אם לא, נותנים לה מכה על הראש. נתנו לך פעם מכה על הראש? לא. אז כנראה שאתה לא עובד. מי שלא הרגיש שנתנו לו מכה על הראש, הוא לא עובד. אז בן אדם אומר, וואו, לי נתנו הרבה מכות על הראש. זה אומר שאני עובד הרבה? לא. זה גם לא אומר. אתה גם לא מספיק עובד. אז מי עובד? מי שמוכן ללכת בהתבטלות ולקבל על עצמו דרך. עוד עין דלת, יש לנו הרבה חוב למעלה, נקרא למעלה, אין אור פנימי, מעין דלת עד עין חט, נדמה לי. כן, עד עין חט. אז אנחנו נקרא למעלה עכשיו עד עין חט, כולל עין חט, ואת עין חט למטה נקרא לא עד סוף עין חט, כי אנחנו לא... זה ארוך. אז אנחנו מתחילים לקרוא עין דלת למעלה, ונסביר מה שאפשר. גם מתבהר למטה כי שני מיני דמים הם אלו הגבורות. וכל אחד כלול מהם. וההי מהם נקראים הי מיני דמים טמאים, והי אחרים נקראים דמים טהורים. הדמים טהורים האלה באים מבחינת החסדים, והדמים הטמאים האלה באים משיעורי הדמים שבאים מהגבורות, מהמנצפח. ולכן הגבורות הנקראות יין, אשר לפעמים נעשים דם. מתי לפעמים הם נעשים דם? למשל, אחרי הלידה, שחלק מהדמים של האישה, שבאו מצידה, הלכו לבנות את הגבולים של העובר, ונשארו דמים.
הדמים האלה שנשארו מהגבורות ויוצאים מהאישה בעת הלידה, הם נקראים דמים טמאים. זה דומה, לא בדיוק, אבל דומה לדמים של אחרי המחזור של האישה. אלה נקראים הדמים הטמאים. ומהם יונקים הקליפות. לכן שם צריך להיזהר מאוד מאוד מהקליפות. קליפת הכעס, הייאוש, התאווה, צריכים להיזהר. לכן הגבורות הנקראים יין. לפעמים נשים דם, יונקים ממנו הראשונים. צריכים שימור. מה צריכים? בהיותם יין, צריכים שימור, כי הם גורים להתרגשות שלא ינקו החיצונים, שהם צריכים להיות שמורים חותם בתוך חותם. אך החסדים הנקראים מים, אין אחיזה על החיצונים בהם, לכן אינם צריכים שימור. אז יש דם, לפעמים צריך לבדוק אותו, אם הוא דם שיש בו שחרות או אין בו שחרות, אז בודקים איזה סוג של דם זה. יש דם שלא מתאמה, שזה דם החסדים שבדרך כלל נהפך להיות חלב, בדדים, אבל, וזה בא לבנות את הבלד, ודם כזה, אם לא הלך לדדים ויוצא החוצה, הוא לא דם מטמא. זה דם של חסדים. ואומנם, עניין בית חותמות, שזה בית שמירות שיש, הם מבחינת היסוד והמלכות, שנמצאו בנוקבה. כי חמישה גבורות שהם יין, משומרים, יין מבחינת המנצפח, הם משומרים תוך היסוד הנקרא חותם. ועל גבי היסוד יש חותם בית והיא המלכות. ועל ידי שני חותמות אלו, אין שליטה אל החיצונים, לנוק מן היין הפנימי ההוא. עכשיו צריכים ללמוד מה זה החותמות האלה. הוא אומר, הבנתי, למלכות יש יסוד. על היסוד הזה שלה, יש בית חותמות. חותם אחד של היסוד וחותם אחד של המלכות. מהו החותם של היסוד? עזוב את החיצוניות, תכנס לפנימיות. מה החותם של המלכות? מה החותם של המלכות? תשתמש בחיצוניות בצורה הנכונה. מתי החותם של היסוד? נכון, ביום הכיפורים. מתי החותם של המלכות? בהושענא רבה. מצוין, יופי, הלאה. יופי, דוד. והנה חותם אותיות, אות עין וו. ועניין חותם אותיות חומת. כדי להגיד, צריך חומה. כשנפרצו החומות, נפרצו אותן חותמות. כשאדם לא רוצה יותר פנימיות, תעזוב את זה מפנימיות. רוצה את המקרה וזה הכל. כשאתה רוצה את המקרה וזה הכל, אתה טועה. כי הם כדמיון חומת העיר, המשומרים את בני העיר, מפחד האויבים הסובבים מחוץ לעיר, ונמצא כי חותם היסוד וחותם המלכות שבנקבה. נרמזו שניהם בפסוק, כמו שכתוב, חומת בת ציון. מה זה חומת בת ציון? חומת זהו התחום, בת זו המלכות. ציון מי זה? יסוד. משמע, זה החותם דה יסוד דה מלכות. זה חומת בת ציון. חומה זה החותם של היסוד שבמלכות. הורידי כנחל דמעה. וכתיב, עוד פסוק, על חומותייך ירושלים. שם יסוד הנקרא ציון וירושלים. אז מי זה? חומת בת ציון זה התחום או החותם, החומת של יסוד המלכות. ועל חומותייך ירושלים הפקדתי שומרים. מי זה חומותייך ירושלים? החותם של מלכות המלכות. שם יסוד הנוקבה נקראים ציון וירושלים, נקראים מלכות שבה. גם חותם אותיות, תחום, לומר, עד כאן תחום הקדושה. מה אומר הגבול? עד כאן תחום הקדושה של בעלך, פה מותר. מכאן זה לא בעלך, זה אסור. זאת אומרת, יש תחום. עד כאן זה מהקדושה. עד כאן זה תחום שבת. עד כאן מותר. מכאן אסור. אומר, למה? אבל אני נהנה. נכון? תהנה, ברשות היחיד. על מה מלך לא ליהנות? תאכל, תשבע, תשמח. עד התחום. אבל אם זה יצא מחוץ לתחום, אז אסור. ומשם והלאה הם הקליפות.
וזה עצמו איסור יציאה חוץ לתחום שבת. שום מקום החיצוניים שהם חוץ לתחום החיצון, שהיא המלכות שבנו כבר. עוד עין זין, גם חותם מלשון דבר הנחתם במקום אחר ונשאר ציורו בו. זאת אומרת, כמו חותמת, חתמתי עם החותמת על השעבה, הוצאתי את החותמת ונשאר הדמות של השעבה הזאת בשעבה. והוא כינה יסוד נקרא חותם, שכבר נדבר ליל, כי שיעור אורך היסוד הזירנפין כנגד קו אמצעי דנוקווה, העומדת כנגדו, מאחוריו, הוא עד סיום התפארת שבה. ואם כך נמצא, כל שאר הספירות שבנקבה, כולם הן מכוונות כנגד נהי דזעיר אנפין, ויש להם על מה שיסמוכו. טוב, זה לא מסביר, נלמד את זה בהמשך, זה נקרא בליד ושקיע. עוד עין חטא. המלכות, למדנו, שהיא צריכה לקבל מהזירנפין ממצב הקטנות שלו. שאיך זה נקרא? נקב באחורי החזה. באיזה מצב זה? באיזה זמן שלה זה? זמן הדלת, נכון. לכן היסוד חייב לעלות כולו לתפארת. אבל בית הקווים, ליסוד אם קבל מקו אמצעי, אז הוא צריך לעלות לתפארת, אבל בית הקווים, נצח ועוד, הם מתפשטים יותר. מהם, שם הם מקבלים רק הערת כלים. לכן הם לא חייבים לעלות כולם לחסד וגבורה. היסוד כולו עולה לתפארת, אבל בית הקווים לא. זה פחות או יותר מה שהולך להסביר לנו כאן, כדי להבין למה השתוקקות מלמעלה בבית הקווים, למה בית הקווים ארוכים וקו אמצעי הוא קצר? למה בית הרגליים הם ארוכים והיסוד הוא קצר? זה כדי לומר, היסוד הזה צריך שמירה, כי שם יש את ההערה. בבית הקווים זה רק ההשתוקקות, לא בהם מקבלים את ההערה. אמנם, היסוד והמלכות שבה אין להם מקום בזעיר אנפין על מה שיסמוכו. אין להם סמיכה. הכוונה, מה זה סמיכה? שיהיה כנגדם בחינה בזעיר אנפין. אומר, ליסוד ולמלכות, אומר, ביסוד ולמלכות שבה, אין להם מקום בזעיר אנפין למה שיסמוכו. אין בחינה שכנגדם בזעיר אנפין. ואומנם עיקר עשיית היסוד שבה, שבמלכות, לא נעשה כשאר הספירות שבה, שנעשה מכוח הערת הזעיר אנפין. בדרך עלייה, ממטה למעלה. אלא נעשה מבחינת הקעת הגבורות, שהקעת הגבורות נקרא ממעלה למטה. ברדתה מן התפארת עד היסוד, בדרך ירידה. כשהאורות מתפשטים ממעלה למטה בפרצוף, זה נקרא דרך ירידה. למה? כי המסך שממטה למעלה, אותו כוח של מסך ששם ממטה למעלה, כמו חוזר המלביש למשל, הוא זה שמתפשט אחר כך להיות גוף ממעלה למטה. ואז האורות שמתקבלים בגוף נקראים בדרך ירידה. למה? כי הם תלויים בכוח האור חוזר שנעשה ממטה למעלה. כפי מידת גודלו של האור חוזר ממטה למעלה, אז יהיה, יתקבל האור ממעלה למטה. לפי עומק השקיעה, כך הגודל של קומת האור. למה? כי האורות צריכים לרדת עד השוליים של השקיעה, זה כמו שאמרנו שיש חותמת, שבאתי שמתי את הכף היד על החול,
והרמתי את היד. כמה התביעה בחול תהיה שקועה, כמה שהיד שלי הייתה גדולה. אז אם אני ארצה אחר כך לחבר ביניהם, אז איפה שהייתה לי יד, שם אני אוכל לחבר. איפה שלא היה לי, אני לא אוכל לחבר. דרך העלייה, זה כשהאורות מתלבשים רק ממטה למעלה, ולא מתפשטים ממעלה למטה. זה נקרא דרך העלייה. זאת אומרת, כשהאורות יכולים להתקבל רק בראש, אבל לא יכולים להתפשט לגוף, או אין לי את הכוח, אם לא עשיתי זיווג דקל על המלכות, אז אני לא יכול לקבל במלכות. אז מה יעשה הטבור? יעצור את ההערה, יגיד, פה, בטבור ולמטה, אתה מקבל כמו אורות שקיבלת בראש ממטה למעלה. אתה לא יכול לקבל אור ממעלה למטה, מתחת לטבור. אז שם אתה צריך שמירה. כי אם תקבל שם ממעלה למטה, אז אתה פוגם. אז במקום שיש לך על מה לסמוך, אז אתה יכול לקבל את האורות ממעלה למטה. כשאין לך על מה לסמוך, אין לך סמיכה, אז אתה לא יכול לקבל ממעלה למטה. עכשיו הוא אומר שליסוד ולמלכות אין סמיכה. ונחתם, אז כשהגיעו עד היסוד, היה להם על מה לסמוך. ונחתם והתגלף, הערתם שם. ומכוח הערתם נעשה היסוד הזה. ועל כן נקרא היסוד של החותם הנחתם. כי הוא חותם מן הגבורות, שירושם בהקטם בירידתם. גם המלכות שבה נקרא חותם. כי הרי ההערה שבה אינה אלא מערת חותם היסוד, וזה עניין אמרם, חותם בתוך חותם. כי חותם החיצון שהוא המלכות שנקרא ירושלים, הושענא רבה, נמשך ונעשית מערת החותם הפנימי שהוא יסוד שבה, שנקרא ציון ויום הכיפורים. אוקיי, זה משהו כללי מאוד, צריכים ללמוד את זה לפרטיו למטה. אז נחזור לאור פנימי, אות עין חיית. ולמד את כל הרעיון הזה לאט לאט. אומר לנו, היסוד שבה, אז רגע, בוא נעשה סדר, על מה אנחנו הולכים לדבר? אנחנו מבינים שהמלכות כשהיא נתקנת, היא נתקנת לאט לאט בשבעה זמנים. דיברנו על הזמנים שלה והגענו לזמן השישי, שאז היא נקראת נערה. בזמן היותה נערה, נבנה הרחם שלה. שזה נקרא על ידי בית תלתות ובית צירים ובית בחינות מן. עכשיו כשהיא נערה ויש לה את הרחם, שם, שהוא נקרא היסוד שלה, היא צריכה חותם תוך חותם, שמירה תוך שמירה. את הרעיון הזה, למה דווקא? שם צריך שמירה תוך שמירה, התחלנו ללמוד באות הקודמת בעין ג' והבנו שרגליה יורדות מוות ואם משתמשים במלכות בצורה לא נכונה אז הקליפות אוחזים. עכשיו הוא רוצה לספר לנו על בחינת המלכות הזאת מה הרעיון מצד סיבה ותוצאה למה היא צריכה שמירה, מה יש בה מיוחד שצריך בשמירה. זה תוספת על מה שלמדנו קודם מצד התכלית. כי מצד התכלית, אם אני אתפשט למטה, אז הקליפות יוחזו. ואני לא רוצה את המוות הזה של הקליפות. אז זה מצד התכלית. עכשיו הוא רוצה ללמד אותנו מצד סיבה ותוצאה, מצד הבנייה של היסוד והמלכות, מצד הבנייה של הרחם, למה היא צריכה שמירה. אוקיי. זה ברור על מה מדברים? ברור לכולם? אז אומר כך, כי נתבהר שכל בניין הנוקבה הוא רק מבחינת האחוריים החדשים שהזיק זירנפין מאבא ואמא, שלמדנו שהוא בטבעו הוא רק וק, חגת נהי. כדי להשיג גדלות הוא צריך נהי חדשים. ממי הוא מקבל את הנהי החדשים? מכוח אור הפסג שבא מאבא ואמא, וקנה לו נהי חדשים שעלו מביאה. למה הם נקראים חדשים? למה באבבים הם לא נקראים נהי חדשים כשהם מקבלים גדלות? תשובה,
כי הם לא באים למטה מפרסה. פה הם באים לו למטה מפרסה, מעבר לקביעות עולם הצילות. לכן הם נקראים נהי חדשים. על ידי הורדת היתתה מעיניים לאוזן. אז בא אור הפסג, הורידה היתתה מעיניים לאוזן, קנה נהי חדשים. שאז הרוויח זירנפין את החב דקלי דבינה, דיינו קומת נשמה. שהחזיר וחיבר למדרגתו. וגם בחינת המסך של בחינה ב' והשיג את הקדלות לקומת נשמה. אז אם אתם זוכרים את הציור שאמרנו שזעיר אנפין שהיה בהתחלה בקטנות והוא קנה נהי חדשים אז הוא היה צריך שהחגת נהי שלו שנמצאים בקטנות יעלו לחבד, לחבד. אבל מה עולה לחבד? רק 2/3 מיליונים של חגת עולים לחבד. אבל איך הוא יקבל את ההשלמה שלו לשליש התחתון? מקבל מהנהי החדשים דבינה. זה נקרא נהי חדשים שקיבל. קיבל את זה על ידי אור הפסג. על הנהי האלה החדשים שמשלימים לחבד חגת נהי, שיהיה לו גדלות לזעיר אנפין. זה הוא מקבל על ידי נהי חדשים. אוקיי. אז שימו לב באיזה תהליך אנחנו נמצאים. הוא נמצא איתנו בתהליך שעכשיו הנוקבה היא במצב הקטנות. רגע. שהנוקבה היא במצב הקטנות. במצב הדלת שלה, וזעיר אנפין בגדלות. אז הוא רוצה להסביר לנו על מצב הגדלות הזאת. למה? כי במצב הגדלות הזאת, היא עומדת רק מחזה ולמטה שלו. ומשם היא יונקת. היא לא יכולה לקבל במצב הגדלות שלה יותר מאשר מחזה ולמטה שלו, ולעולם היא תמיד מחזה ולמטה שלו. אם אנחנו מדברים על הגדלות, שהיא עומדת גם למעלה מחזה שלו, זה לא נוקבה אמיתית. זה לאה, זה משהו אחר. אוקיי. אז אומר, כשהוא עבר ממצב של קטנות לגדלות, אז הוא החזיר, השיג את הגדלות הנשמה. והנשמה שלו נתלבשה בכלי דקטר, ורוח בכלי דחוכמה, ונפש בכלי החדש לבחינת בינה. כי איזה כלים יש לו? של כתר חוכמה בינה. מה עם כלים של זעיר אנפין ומלכות שלו? אין לו. בצמצום בית יש רק ג' כלים. כתר חוכמה בינה. אם יש זעיר אנפין ומלכות, זה רק באחב דעלייה. אוקיי. אשר אז הכלי דנפש שלו, הקודם, שהיה בכלי דחוכמה, שם נהיה קודמים, היא נעתה נעשה לכלי דרוח, שהוא חגת. והכלי דרוח הקודם, שהוא הכלי דכתר, נעשה אתה לכלי דנשמה. שהוא חבד והכלי דנפש של אתה הוא הכלי החדש נבינה שהוא נהיה חדשים. את נהי שלו שקיבל מקומת בינה. ברור פה מה הוא אומר או לא? לא איזה רבנת? אז כמו שלא איזה אומר זה עניין של הופכיות כלים ואורות. כאשר יש לו רק כלים של כתר וחוכמה, אז הוא מקבל רק אור נפש רוח. איפה הוא מקבל לבחינת הרוח כשיש לו רק כתר חוכמה? בכתר. ואיפה הוא מקבל את הנפש? בחוכמה. כשיביא אל כלי חדש דבינה, אז הנפש שהיה בחוכמה יורד לבינה. והרוח שהיה בכתר יורד לחוכמה. ואור החדש שמגיע, שהוא אור נשמה, מתקבל בכלי דכתר. עכשיו, בשפה של ג' קווים, קוראים לזה כחב חגת נהי. במקום נשמה, רוח, נפש, קוראים לזה
חבד, כחב חגת נעים. אוקיי. ונדבר להיל אשר על ידי זה, שאני הקודמים עלו לחגת, נתעלה גם גלגלת ועיניים, בסוד אחים וחורים, דנוקווה ולבישו את נהיה החדשים. כי נקודת הנוקווה דבוקה במקום היסוד הקודם, כיוון שהיסוד הקודם נעשה לשליש עליון של תפארת דזיר, אמפין? המסתיים בחזה שלו, הרי נוקווה דבוקה ביסוד מתחתיו, נמצאת אתה עמו מחזה ולמטה. אז מה הוא אומר? שהנהי עלו למעלה מחזה למקום חגת, בהתאמה היסוד לתפארת למעלה מחזה, אז היא הצטרפה או נדבקה בשליש תפארת דזיר אמפין, שמסתיים בחזה שלו. הרי הנוקווה דבוקה ביסוד מתחתיו, נמצאת אתה עמו מחזה ולמטה. למה היא לא נמצאת עם היסוד למעלה מחזה? רק רגע. כי נקודת הנוקווה דבוקה במקום היסוד הקודם. וכיוון שהיסוד הקודם נעשה לשליש עליון של תפארת דזיר אמפין, כי נהי עלו לחגת, המסתיים בחזה שלו, הרי הנוקווה דבוקה ביסוד מתחתיו, מתחת היסוד, זה בסדר, כן. לא מתחתיו הכוונה שירדה למטה, אלא בתחתית היסוד, ויסוד הרי נמצא כבר למעלה בתפארת, למעלה מחזה, נמצאת אתה עמו מחזה ולמטה כאן. לא, צריך להיות מחזה ולמעלה. ונמצאת אתה שמלבשת בית של תפארת זעיר אמפין, וכל נהי של זעיר אמפין. אולי כשירד, היסוד חזרה למקומו. אמנם מלבשה זו של הנוקווה מלבשת את תנית זעיר אמפין, אין פירושה שהיא מקבלת כל אותה הערה שיש בתנית זעיר אמפין, אלא רק שהיא מקבלת מבחינת אחוריים מהרד את תנית שלו. למה אחוריים? כי במדרגה יותר קטנה ממנו. זה שהיא מלבשת שם, זה לא אומר שהיא מקבלת כל מה שיש לו, רק בבחינתה שלה. מה? כן, במצב הזה בקטנות. שהרי אתה התחיל בעניינה של הנוקווה. מה זה התחיל בעניינה? הרי התחיל עוד בעניינה ממצב הנקודים, בנקודה, אבל הוא אומר לו. רוצה לומר שזה הקטנות הראשון. זה המצב... לא, זה כבר... זה האיבור לצורך קטנות. התחיל בעניינה של הנוקווה. אצלו ירד היית אתה בעיניים, אצלה לא ירד. ואי אפשר לה להשיג אתה מזעיר אמפין יותר מבחינת הקטנות שלה. אשר אלו האורות היוצאים אליו מזעיר אמפין, אינם בוקים כל מחיצות גוף עד זעיר אמפין מחזהו למטה. שיש לו איזשהו, אמרנו, מסך שלא מאפשר, יש לו מחיצה שלא מאפשרת לאור של הגדלות שהוא קיבל לבוא גם אליה. אלא שהנוקווה מקבלת אותם דרך נקב מאחורי החזה. שפירוש הדברים הוא שאין הנוקווה מקבלת מבחינת האורות דפנים שבתנית זעיר אמפין, הבאים מבחינת הגדלות. הרי אתה הוא בגדלות עכשיו, אז היא לא מקבלת מהגדלות, מקבלת משם קטנות. שהרי היא חסרה עדיין מבחינת נעי שלה. למה? אם הוא קיבל אור הפסק, למה היא לא מקבלת אסף? עוד משפט, כי במדרגה תחתונה ואור הבשג למדרגה תחתונה, בגלל ששדינים יותר קשים, צריכה אור הבשג יותר גדול. אז אור הבשג שקיבל זעיר אמפין, לא מספיק כדי להוריד את היתתה של הנוקווה. לכן למרות שהיא נמצאת במקום הנהי שלו, היא לא מקבלת גדלות, היא עדיין מקבלת קטנות. כי היתתה שירדה מעיניים, כן. מאיפה באים הנהי החדשים? מביאה, מה שנפלו לביאה, בשבירת הכלים. כי היית אתה שירדה מעיניים דזעיר אמפין, אינו מועיל כלום להורדת היית אתה מעיניים דנוקווה. ועל כן, היא מוכרחת לקבל רק מבחינת הקטנות שלו. באופן שיסוד דזעיר אמפין הוא מבחינת תפארת הנוקווה, כי הנוקווה עצמה חסרה נהי דגדלות עוד.
אז מה הוא מספר לנו כאן? שואלים מה ההבדל בין נוקבה אמיתית לבין השנייה? זה לא חשוב כרגע, כי לא לומדים על ההבדל בין הנוקבות. לומדים כרגע על הנוקבה שנבנית עכשיו בשבעה זמנים. וזה אמרו, שהוא רוח היסוד הזה רמפינו כנגד קו אמצעי דנוקבה, מאחוריו, עד סיום התפארת שבה. ונמצא כי שאר הספירות כולן הן מכוונות כנגד נהיד הזה רמפין, ויש להן על מה שיסמוכו, אמנם יסוד ומלכות שבה אין להם מקום על מה שיסמוכו. פירוש, כי יסוד דקטנות הוא תמיד בחינת התפארת דגדלות. למה? משום שבשל שמעלה החפ שלו וקונה נהי חדשים, אז היא רנפין, עולה היסוד דקטנות ונעשה תפארת שבו. כנ"ל בדיבור הסמוך, כי נהי עולים לחגת והיסוד עולה לתפארת. ולכן אתה שאיננו כבר יכולה לקבל כלום מבחינת הגדלות את זה רנפין, אלא מבחינת קטנות לבד, כי היית אתה עוד לא ירדה מעיניים שלה, שהמסך דעיניים אין לו אלא מבחינת רוח נפש, שם חגת, נהי. כיוון שזירנפין כבר הוא מבחינת גדלות, הרי אורך היסוד שלו מכוון כנגד התפארת דנו כבר. ולא כנגד היסוד שלה. למה לא כנגד היסוד שלה? כי אין לה. מה יש לה? יש לה רק חבת חגת, רק קטנות. אין לה יסוד. במצב הקטנות שלה מדובר. כי הנוקבה אינה מקבלת מיסוד הגדלות של זירנפין, אלא מיסוד דקטנות שלו. שעלה אתה אותו יסוד דקטנות שלו, ונעשה לתפארת זירנפין. כי הוא צריך לעורר נקב באחורי החזה, הוא צריך לעורר זיווג במקום החזה שלו, כדי לתת לה ממצב הקטנות. ועל כן אינו מאיר אל הנוקבה, אלא גם כן לבחינת תפארת שלה. ולא לבחינת יסוד שלה. זאת אומרת שבמצב הקטנות הזה, אין לה יסוד על מה לסמוך, הוא לא יכול לקבל הערה, היסוד שלה. שלה. הוא מאיר מהיסוד שלו במצב הקטנות, מקסימום לתפארת שלו, לא יותר. כי אין לה יסוד כרגע. השאלה עכשיו, כשתקבל גדלות, והיא נמנתה מהמקום הזה שלו, מנקב באחורי החזה, מאיפה יהיה לה יסוד? איך בונים לה את היסוד הזה? תכף נראה. ועל כן יסוד ומלכות שבה אין להם על מה שיסמוכו. כי אין להם מבחינה שכנגדם בזעיר אנפין. הם לא מקבלים ממצב הגדלות, אלא ממצב הקטנות, מחבת חגת. אז מחבת חגת הם מקבלים. אבל מנהי שלו הם לא מקבלים, אז אם יש לה 10 ספירות עכשיו, אפילו 10 ספירות בקטנות, אז הנהי שלה לא מקבלים כלום. כי אין לה אותם כפעילים בגדלות. אז גם הם מקבלים ממצב קטנות. אז יש לה 10 ספירות, זה לא שאין לה נהי, אבל כאילו אני לא משומשים אצלה. עוד פעם, הוא יש לו גדלות ולה יש קטנות, אז הוא נותן לה רק במצב הקטנות שלו. אז היא לא מקבלת לנהי שלה, ממנו. ואין לה הקשורות, לפי זה נמצאים גם נצח ועוד אינו כבר, שאין לה מבחינה שכנגדם, בזעיר אנפין. למה הייתי יכול להקשורות? כי אם היא לא מקבלת לנהי שלה, אז גם נצח ועוד שייכים בני, לא רק היסוד. אז למה אתה אומר שרק ליסוד אין על מה לסמוך? גם לנצח עוד אין על מה לסמוך. כי גם הם שייכים לגדלות. והיא מקבלת הרי רק ממצב הקטנות שלו מחוות חגת. כי נצח ועוד דקטות, הם אתה בזירן בין, מבחינת חסד וגבורה. אומנם, יש שינוי בין בית הקווים לקו האמצעי. למה? כי בית הקווים לא עלו, רק בית 30 עליונים דה חסד וגבורה. עם מי הם נעשו קו אמצעי? אם הם נעשו חגת, עם השליש התחתון של החסד, זוכרים איך זה קרה? שבית 60 עליונים דה חסד נעשו
לחוכמה. שליש תחתון דרך חסדים, שליש עליון דנצח, נעשו לחסד. ובית שישים תחתונים של נצח, נשארו נצח. אבל בקו אמצעי לא היה ככה. קו אמצעי כל יסוד עלה לתפארת, כי אין לו שליש תחתון. תגיד לו, אבל יש לו שליש אמצעי? מה הבעיה? תכף נראה. ועל דרך זה שליש עליון דעוד, גם בקו סום נתחבר עם שליש תחתון דגבורה. נעשו לכלי דגבורה. ולפי זה נשארו עוד בית שלישים תחתונים, דנצח ועוד דקטנות במקומם. גם בית הגדלות, מה שאין כן בקו האמצעי, מה היה בקו האמצעי? שכל התפארת עלה ונעשה לבחינת הדעת בגדלות, וכן כל היסוד עלה ונעשה לבחינת התפארת. אם כך, לא נשאר כלום מיסוד דקטנות דזירנפין, במקומו למטה. אלא הוא כולו בתפארת. זה קצת קשה עם מה שכתוב בחלק י' א', אבל אני לא נכנס לזה פה. מי שרוצה להסתכל בחלק י' א'. ועל כן אין ליסוד מלכו דנו כבר דזיירן פין על מה שיסמוכו. כי מיסוד הגדלות, שהוא במקומו, לא תוכל לקבל, והיסוד הקטנות נמצא אתה בבחינת תפארת, כאן מבואר. בואו נעשה סיכום של מה שלמדנו עד כאן. לא גמרנו את הנושא. סיכום. אנחנו עוסקים היום במצב השישי של הנוקבה. שהמצב השישי של הנוקבה נקרא נערה. למדנו איך היא נקראת? המצב הראשון שלה נקרא נקודה, השני פסיעה לבר, השלישי צלע, הרביעי קטנות, החמישי נער, השישי נערה, והשביעי בוגרת. אנחנו כרגע מדברים על זמן הנערה, שזה הזמן השישי, שבו היא מקבלת רחם, בית דלתות ובית צירים ובית מיני מן. במצב הזה היא צריכה שמירה. למדנו מצד, בשיעור הקודם, מצד התכלית, היא צריכה שמירה, כי אם לא תהיה לה שמירה, אז רגליה ירדו לעולם, בריאה, יצירה ועשייה, ושם ינקו הקליפות. וזה רוצים למנוע, לכן היא צריכה שמירה כדי לא לרדת למטה. וזה נקרא חותם תוך חותם. זה נקרא גם ציון וירושלים. אז הבנו מצד התכלית. עכשיו הוא רוצה לספר לנו היום, מצד סיבה ותוצאה, מדוע דווקא מלכות ויסוד, דווקא המלכות צריכה במלכות ויסוד שלה את בית החותמות האלה. שהחותם הפנימי נקרא חותם היסוד, והחותם החיצון נקרא חותם המלכות. שהם נקראים גם ציון וירושלים. זה נקרא חומת בת ציון ועל חומותייך ירושלים. שזה חותם תוך חותם. שזה צריכה המלכות. אז הוא אומר למה? למה היא צריכה את החותמות האלה? אומר בגלל שליסוד ולמלכות אין להם מקום בזעיר אנפין. בטבע הרגיל של הנוקבה אין להם מקום בזעיר אנפין. אני אומר את זה לא מה שממש קראנו, אבל אני אסביר את זה קודם כל מבחינה כללית, אחר כך ננסה להבין את זה יותר מבפנים, יהיה לנו יותר קל. הטבע של המלכות, הטבע שלה, שונה מהטבע של זעיר אנפין. יש לה טבע של נקבה, של הזכר, אין טבע כזה. טבע של הזכר אומר, אני באתי להיות משפיע כמו הקדוש ברוך הוא. הטבע של הנקבה, הטבע של השתוקקות, טבע של הבריאה עצמה, שברו אותה עם רצון לקבל שהיא עיקר הבריאה, יקר את הבית. היא אומרת לו, אתה, אין לך את אותו מחשבה, את אותה צורה תפיסה שלי, לי יש תפיסה אחרת בחיים. מי שמבטא אותי בעיקר, זה הרחם שלי, שאני צריכה להוציא מהכוח אל הפועל. אתה לא, אתה לא מבין את הדברים האלה. אתה לא יכול לתת לי את היסוד והמלכות שלי. כי היסוד והמלכות שלי זה מה שמבטא אותי. זה ההשקפה בעניין. עכשיו בואו נחזור לעניין הטכניקה. למה זה קורה? אז הוא אומר, הטבע של המלכות, הוא בא ממצב הקטנות שלה. מה זה מצב הקטנות שלה? מצב ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי. איזה מצב זה? רביעי. רביעי, נכון, יופי. מצב הרביעי שלה.
משם אני לומד את הספירות שלה, מה יש לה. אז הוא אומר, שהיא נבנית מהזעיר האנפין, כשהוא נמצא, כשהיא נמצאת במצב הרביעי שלה, באיזה מצב הוא נמצא? בגדלות. יש לו חבת חגת נהי. מאיפה הוא נותן לה? רק ממקום החזה שלו ומטה. מהחזה שלו ומטה שהוא נותן לה, זה אומר שהוא מעורר את מצב הקטנות שלו כדי לתת לה. כי היא לא יכולה לקבל ממצב הגדלות שלו. למה היא לא יכולה לקבל ממצב הגדלות שלו? שיתקבל גם גדלות אם הוא גדול כבר. יש לו הרבה והוא נותן לה קצת. למה? היא לא יכולה להכיל, אין לה נהי. למה? אבל אם הוא קיבל אור הבשג, למה היא לא קיבלה יחד איתו? הרי היא דבוקה אליו. היא לא מלכות שומד בנפרד, היא לא באה בנפרד בעולם ומצטרפת אליו, היא חלק מהגוף שלו. אז זה כמו שהכל גדל אצלי, פתאום היה נשארה קצרה. הרגליים נהיו גדולות, הגוף נהיה גדול, הראש נהיה גדול, והרגליים נשארו קצרות כאלה. למה? אומר למה? למה היסוד הזה נשאר כזה קצר, וכל האיברים האחרים גדלים? אומר, כי אין לו מה לתת לה, בגלל שבקטנות אין לה את הקול הנאי שלה, היא לא מקבלת ממנו. אז תכף נדבר על הנצח והעוד. כרגע אנחנו מדברים רק על היסוד, יהיה לנו שאלה גם על הנצח ועוד, אבל כרגע על היסוד אין, לה מה אין לו מה לתת לה, כי הוא נותן לה ממצב הקטנות שלו. מצב הקטנות שלו יש לו רק ככה, בחגת, אין לו נאי, מה זה אין לו? יש לו, רק לא נותן לה מהמצב הזה. זה ברור? למה הוא לא נותן לה נאי? אז אין לה על מה לסמוך עליו שהוא בונה אותה עם נאי, כי אפילו שהוא גדול, הוא לא יכול לתת לנאי. עכשיו היא באה לקבל גדלות. אז היא אומרת לו, רגע, אני רוצה גדלות, אבל אני רואה שאת הגדלות שלי, ממך, אני לא יכולה לקבל כרגע. אז ממי תקבל? הוא עוד לא לימד אותנו ממי. הוא רק אומר בינתיים שלא ממנו. אנחנו נראה, היא מקבלת את זה מאימא. בכלל מלמעלה, לא ממנו. היא צריכה לקבל כוח נקבי. כוח נקבי מקבלת מאימא. לא ממנו. הוא לא יודע לתת לה. מאיפה הוא ייתן לה רחם? אין לו רחם. איך הזכר יבנה את הנקבה, איך הוא יבנה את ההשתוקקות? הוא אומר לו, טוב, אז תעשה שאני אשתוקק. אני לא יכול לעשות. זה את צריכה להביא ממקום אחר. לפייס אותה הוא צריך. לעורר את ההשתוקקות הוא צריך. אבל את ההתמסרות שלה, את הכוח של הרחם שלה, את הכוח של הוצאה מהכוח לפועל שלה, לא ממנו. למה? כי הוא נותן לה מצב הקטנות. הוא אומר לו, אוקיי, בסדר, הבנתי. את נקודת הזיווג הזאת של היסוד, והמלכות שבי, אני לא סומכת עליך. אבל למה נצח ועוד אני סומכת עליך? למה את זה כן נתת לי? אז הוא אומר, במצב הקטנות שלו, קרה משהו מיוחד. במעבר שלו מקטנות לגדלות, אז נשארו לו מהנצח ועוד של הקטנות שלו גם למטה. אז גם כשהוא מעורר את מצב הקטנות שלו, אותם נצח ועוד שיש לו בגדלות, הם כמו בקטנות שלו. אז נצח ועוד הוא יכול לתת לה. למה? זה לא כל כך חשוב כרגע לסיכום. אבל רק קו אמצעי, בגלל שכל היסוד עולה לתפארת בקו אמצעי, לכן כשהוא מעורר את מצב הקטנות, אז הוא מעורר את כל היסוד. אז בואו נעשה סיכום קצר על מה שלמדנו. אנחנו לומדים על המצב השישי שלנו כבר, למה יש לה שמירה תוך שמירה, חותם תוך חותם ביסוד ברכב שלה, ביסוד ומלכות שלה. לא ביסוד, במלכות שלה. שבמלכות שלה יש ביסוד של המלכות שלה, ובמלכות של המלכות שלה יש בית שמירות. למה? בשביל מה היא צריכה את זה? ועל זה ענינו, כי אין לה על מה לסמוך בזעיר אנפין. למה? כדי להבין את זה, חזרנו למצב הקטנות שלה, למצב הרביעי, והסתכלנו ממה היא בנויה, וראינו שהיא לא, היסוד במלכות שלך לא בא, לא מגיע ממנו.
אין לה על מה לסמוך עליו. זה עוד נושא שצריך לבאר אותו, אבל זה מה שלמדנו פחות או יותר. סיכום בנקודות. כן, זה שיעור קשה מאוד. נקודה ראשונה. למדנו בשיעור הקודם שהמלכות כאשר נבנה לה הרחם בזמן השישי שלה, הנקראת נערה, היא צריכה שמירה על בחינת המלכות שלה, דיינו מקום הזיווג, של חותם תוך חותם, כדי שהקליפות לא ינקו ממנה. נקודה הבאה, הטעם שלמדנו בשיעור הקודם, מפני שבעולם הניקודים רגליה ירדו מוות. דהיינו, שבקל אפשר לפתות את הנקבה לרדת למטה מפרסה, מכיוון ששם היא מקבלת את האורות הגדולים, ולכן היא צריכה שמירה לא לרדת למטה כדי לקבל את ההערה במקום ההוא. נקודה הבאה. היום למדנו שכאשר אנו רוצים להסתכל על הבחינות של המלכות, אנו רואים שלמלכות שלה אין על מה לסמוך בזעיר אנפין. ולכן היא לא יכולה לקבל, לא, ולכן היא צריכה שמירה על המקום הזה. נקודה הבאה. המלכות נבנית במצב, ממצב הקטנות של זעיר אנפין, שבו כל היסוד עלה למקום התפארת ואיתו המלכות, לכן אין לה מקום ביסוד שלו שיבנה אותה ממנו, אלא רק במקום התפארת. ולכן הוא נבנה רק מהתפארת, היא נבנית רק מהתפארת שלו, וזה נקרא שאין לה על מה לסמוך מהיסוד שלו. נקודה הבאה, לנצח והוד שלה יש על מה לסמוך, למרות שגם הם לכאורה שייכים לגדלות של זעיר אנפין. אולם הנצח והוד במצב הקטנות של זעיר אנפין הם לא עולים כולם למעלה, אלא נשאר מהם למטה, ולכן יש לה על מה לסמוך להיבנות ממנו. נקודה הבאה, מצד השקפה, ממנו. מצד השקפה, יש לומר, שהזעיר אנפין לא בונה את המלכות בצורה שלמה, אלא היא צריכה לקבל את בחינת היסוד שלה ממקור אחר, שאותו נראה בהמשך. היות ותפקיד הנקבה הוא תפקיד של רחם, של הוצאה מכוח לפועל, שאין לה זכר. שאת כל כוח ההשפעה שהוא תת ראשונות יכולה לקבל ממנו,
אבל את הכוח שלה, עצם שלה, של המלכות שלה, אין לה על מה לסמוך עליו. פה היא צריכה להיות עצמאית. עד כאן היום, תודה רבה.